Ισραήλ. Τα θύματα του εμβολίου COVID υψώνουν τη φωνή τους. Israel wird uns in den Medien immer als Vorreiter in der Pandemiebekämpfung präsentiert. Το Ισραήλ παρουσιάζεται πάντα στα μέσα ενημέρωσης ως πρωτοπόρο στον έλεγχο της πανδημίας. Η χώρα εμβολιάστηκε ταχύτερα και νωρίτερα από οποιονδήποτε άλλο. Το ψηφιακό πράσινο διαβατήριο εισήχθη ήδη από τον Φεβρουάριο του 2021. Αυτό σημαίνει ότι οι πολίτες του Ισραήλ μπορούν να έχουν πρόσβαση σε πολλούς τομείς της δημόσιας ζωής μόνο με απόδειξη εμβολιασμού ή ανάρρωσης. Πολλοί άνθρωποι εμβολιάστηκαν για να τους επιτραπεί να ξαναπάει κανείς στο θέατρο ή στον κινηματογράφο. Πολλοί χρειάζονταν τον εμβολιασμό για να μπορέσουν να πάνε στη δουλειά τους. Πολλοί άνθρωποι δεν μπόρεσαν να αντέξουν τη δημόσια πίεση επειδή θεωρήθηκαν τρομοκράτες στην κοινωνία και το μίσος υποκινήθηκε εναντίον τους. Η πολιτική και τα μέσα ενημέρωσης προπαγανδίζουν αυτή την κρατική ενέργεια ως επιτυχία στον αγώνα κατά της κρίσης κόρονα. Στα κοινωνικά δίκτυα, ωστόσο, προκύπτει μια διαφορετική εικόνα αυτής της εκστρατείας εμβολιασμού. Χιλιάδες άνθρωποι αναφέρουν σοβαρές παρενέργειες από τον εμβολιασμό, ορισμένες από τις οποίες έχουν οδηγήσει ακόμη και στο θάνατο. Το κοινό δεν ακούει τίποτα γι' αυτό. Στο Ισραήλ, δεν υπάρχει επίσημο κέντρο αναφοράς παρενεργειών του εμβολιασμού στο οποίο να μπορούν να απευθυνθούν οι παθόντες. Το κράτος τους αφήνει ήσυχους. Αυτό ανησύχησε τη μητέρα δύο παιδιών Αβιταλ Λίβνη, καθώς η ίδια και τα παιδιά της πρόκειται επίσης να εμβολιαστούν. Άρχισε να αναζητά ανθρώπους με βλάβες από εμβόλια και να δημοσιοποιεί τον πόνο τους. Βρήκε 40 θαραλέους ανθρώπους που ήταν πρόθυμοι να δείξουν το πρόσωπο τους και να πούν τι είχαν βιώσει μετά τους εμβολιασμούς. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα μια βαθιά συγκινητική ταινία μιας ώρας με τίτλο The Testimonies Project. Στην ταινία, όλοι μπορούν πλέον να δουν τις δραματικές επιπτώσεις που είχαν ήδη οι εμβολιασμοί. Στον ιστότοπο. www.govaxtestimonies.org. Η κυρία Λίβνη συλλέγει περισσότερες μαρτυρίες και λέει, «Με το πρόγραμμά μας, θέλουμε να προσφέρουμε μια πλατφόρμα σε όλους εκείνους που έχουν υποστεί βλάβη από τον εμβολιασμό COVID-19. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι οι φωνές τους θα ακουστούν. Επειδή δεν θα ακουστούν από τα μεγάλα μας μέσα ενημέρωσης. Θέλουμε να σας ενθαρρύνουμε να πείτε τις ιστορίες σας, δεν είστε μόνοι». מה להגיד לכם? הילד ללכת לישון ובבוקר תמצא אותו נפטר, זה משהו נורא. אני לא יכולה לתאר, זה היה על הקשקש או חיים או מוות. בת 34 שהייתה בריאה לגמרי, לגמרי בריאה. בסוף היא 100% סליחה. כאילו פתאום ביום בהיר אחד הייתי מאושפז שבוע ופתאום אתה בהגדרה של חולה לב וזה כאילו, אני בן 27, עבדתי כל החיים וכאילו... איך עכשיו זה קרה לי? ממש אסון, אסון בינלאומי, שפני ניסיונות אנחנו. פשוט ככה. עברתי הפלה, כל הקירות היו דם, כל המדרגות דם. אין לי שום מחלות רקע, ופתאום שני אירועים מוחיים באמצע החיים, אני כבר באמת מחכה לשלישי שכבר יחסל את הכל. היום אני באמת לא רוצה לשום דבר. אני רוצה לחזור למישהי, ואני יודעת שזה לא יקרה. שלום, אני אביטל, ואני אימא ושני בנים. בחודשים האחרונים התחלתי לשמוע על יותר ויותר דברים קשים שקרו לאנשים שאני מכירה, זמן קצר אחרי שהם קיבלו את החיסון הניסיוני של פייזר. וראיתי גם שאין אף חברת חדשות, עיתונאי, תחקירן, מישהו, שיחקור את הדברים האלה לעומק ויפרסם את הנתונים. ואז... הם התחילו לתת את החיסון הניסיוני הזה לילדים שלנו. אז החלטתי שאני לוקחת את המשימה הזאת על עצמי.
עברתי על אלפי עדויות, דיברתי עם מאות אנשים, כשהרוב המוחלט שלהם פשוט בגלל כל האווירה שמסביב והעוינות פשוט פחדו להיחשף. אבל בסוף הצלחתי להגיע לאמיצים והאמיצות שהיו מוכנים להיחשף, ואלה הסיפורים שלהם. בן 27, החלטתי להתחסן קרונית כי רציתי חופשה באילת עם הבת זוג. עשיתי את החיסון מנה שנייה שבוע אחרי, ישבתי פה בגינה, בבית. הרגשתי לחץ מסוים בבית החזה, כאילו מין שריפה וכאילו הלב כאילו ממש רוצה לצאת החוצה. אמרתי הבת זוג שלי שכאילו בדיוק הייתה בדרך להם, אמרתי תהיי באיקון, כי אני מרגיש שמשהו לא בסדר. שמי אלינור, בת 41, מרמת גן. התחסנתי במנה הראשונה, לא קרה לי כלום. אחרי שבועיים התחסנתי למנה השנייה. לפני בערך חודש, התחילו לי כאבים בחזה, זה היה ביום חמישי. הלחץ בחזה התגבר ביום שישי ועוד יותר ביום שבת. הרופא אומר לי מה קרה, אז שאל אותי מה קרה, ואז אמרתי לו שיש לי כאבים בחזה, לכן הגעתי לאחות, כדי ללכת הביתה, שהכל, אני בן אדם בריא, אני לא משנת, אני לא ספורטאית. אין לי סיבה לכל מיני, לא לוקח תרופות באופן קבוע כמובן. אז הוא אמר לי שיש שינויים ב-EKG, שינויים בדופק. והוא רוצה לשלוח אותי למיון על מנת לעשות לי בדיקה, לשלול התקף לב. קיבלתי הפניה, רצו לשלוח אותי מפה לאמבולנס. הגעתי למיון, מצאו לי שיש לי דלקת בקום שריר הלב. במקום, כאילו ברמה שהביאו למיון עצמו אקו לב, והביאו לי את כל הבדיקות ישר למיון, כי ראו שהעליתי חום, הייתי בסביבות 40 מעלות חום, השתתקו לי הרגליים, הרגשתי כאילו, הרגשתי מאוד רע. בא לי רופא אחרי איזה יום, שהוא מישהו משיבה, כאילו בא לראות את המקרה, והוא אמר לי, אתה מבין שכאילו, אם היית, כי רציתי לעלות לישון, ואמרתי אולי אני ארגיש יותר טוב. ואז בסוף התפניתי, כי הרגשתי שאני כאילו עומד לקרות משהו. אמר לי, תאמין שכאילו, אם היית הולך כאילו לישון את השנת צהריים הזאת, וואלה, יש מצב שלא היית פה היום. כאילו, יש מצב שזה עד כדי כך, כאילו, הנתונים הראו, כאילו, הלב שלי עבד בצורה לא סדירה, החדר השמאלי שלי בלב נפגע פגיעה ניכרת. הגעתי למיון, התלוננתי על כאבים בחזה, עשו לי EKG, צילום חזה, ואז היא הציעה לעשות לי אקו לב. היא אומרת לי שהיא רואה את הדלקת בקרום הלב שלי. ממש הייתי מפוחדת כי רציתי לדעת מה זה אומר דלקת בקרום הלב, מה המשמעות. זה אומר שיש לי נזק לטווח הארוך, אני מוגבלת כרגע, אני מאושפזת כרגע, מה קורה, תרופות. קוראים לי יצחק עבדולאייף. בזמן שהתחסנתי אני לא הרגשתי טוב. כאילו, אחרי חיסון השני, היה לי חום, היה לי... לא הרגשה לא טובה. כמעט שבוע אני הייתי במיטה. בערך אחרי חודש, אני התחלתי להרגיש משהו לא טוב, משהו לא טוב קורה איתי. פתאום יש לי דופק לב חזק והרגשה שאני צריך לקום ולא יכול לשבת. אני קם בבוקר בחמש וחצי, אף פעם לא קורה דבר כזה, אני קם מדופק לב. פשוט קם מדופק לב ולא יכול לתפקד נורמלי. קוראים לי אסתי, לפני החיסון הייתי ממש ממש בריאה, אפילו לא לחץ דם ולא סוכרת ולא שום דבר שיש לאנשים בגיל שלי, קולסטרול כלום. אחרי החיסון הראשון, איזה 4-5 ימים אחרי, כי בהתחלה הימים הראשונים לא יכולתי לקום, הרגשתי חולשה נוראית, כאבי ראש, בחילות, חולשה נוראית. אחרי שהצלחתי קצת לקום והתחלתי קצת לחזור להליכות, הלכתי ממש מעט. כאילו פה בסביבה, איזה מין עלייה ממש, לא משהו בכלל, הגעתי למעלה, ואף פעם לא הרגשתי בחיים שלי שהלב דופק כמו משוגע. מה שהיה מפחיד. אז אני חיפשתי
הקרדיולוג שיקבל אותי לפני החיסון השני. הוא אמר שהוא שולח אותי להולטר 24 שעות של אק"ג, אין שום בעיה שתעשי את החיסון, הקורונה זה דבר נורא והיום, אז הלכתי ועשיתי את החיסון השני, ואז אחרי זה, זה התחיל כל הזמן הבעיה הזאת עם הלב. כשעשיתי את זה והגעתי לרופא, אמר לי זה פרפור פרוזדורים. שמי נעמה, אני בת 53, עשיתי את החיסון הראשון, וישנתי שבוע. כשאני אומרת ישנתי שבוע, זה ישנתי שבוע שלם. התלבטתי אם לקחת, לעשות את החיסון השני או לא, שעה אחרי הפכתי לבן אדם אחר, מעבר לזה שירד לי הצבע בפנים, והתחלתי להרגיש דברים שמעולם לא הרגשתי, התחילו לי צמרמורות, כאבי ראש מזעזעים, הלב שלי דפק בקצב לא הגיוני, מדדתי לחץ דם בבית, וראיתי שהלחץ דם שלי עלה לממדים מסוכנים, ככה הייתי חודש שלם, חודש שלם ואני מתה מפחד, לפחות פעם בשבוע הייתי מגיעה למרם, ולמיון. המצב לא השתפר, הוא רק החמיר והחמיר והחמיר, ודאגתי שיהיה מי שיבדוק כל שעתיים אם אני חיה, זה ברמה הזאת. אני גבריאל בבקוב, רציתי כבר לחזור הביתה, והרב שכנע אותי, הרב שלי במחולון, שכנע אותי ללכת לעשות זריקה, הוא אומר לי, אך ורק ככה תיסע לה לבית. עשו לי זריקה, ישבתי רבע שעה שמה, פתאום אחרי 3 שעות, נהיה לי לחצים בבטן. לחצים בבטן, צלתי להשתגע. פתאום נהיה לי חם, פתאום נהיה לי מוריד את הבגדים. מחשיב לי מה קרה, אמרתי לו, תזמין אמבולנס, אני לא יודע מה קרה לי, אמרתי לו. לקחו אותי לבית חולים, עשו לי צילומים, אמרו, העורק הראשי, עשה חור בעורק הראשי של, זה, של, של הלב. מצאתי את עצמי אחרי 3 שעות על המיטה של, של הניתוח, עשו לי ניתוח לב פתוח. קוראים לי אברהם, אני גבאי של בית כנסת ואני מתעסק עם הרבה אנשים שבאים, נכנסים, יוצאים, וכדי שגם אוכל להיכנס לבית כנסת, גם כן החלטתי שאני צריך להתחסן. שבוע של, אחרי החיסון הראשון, אני התחלתי לקום באמצע השינה, עם דפיקות לב, ואני חשבתי, לא יודע, אולי אני בלחץ משהו, אולי חלום רע, אבל זה המשיך איזה שבועיים. אני אקדים להגיד שלפני הרבה מאוד שנים, בערך 6-7 שנים, היה לי אירוע בודד של הפרעת קצב, שהסתדר לבד. אני לא לוקח שום תרופה ולא לוקח כלום, אני חזרתי לפעילות ספורט אינטנסיבית ובלי שום בעיות. שאלתי אותם, בתל השומר, שם שהייתי במיון, האם אני צריך להימנע מהחיסון השני? אמרו, לא, מה פתאום, זה לא קשור, אין שום קשר, תעשו מה שאתם, תעשה את החיסון, זה טוב. אז עשית החיסון, ובום, אחר כך, 7 פעמים, היה לי את ההפרעות קצב האלו. בלי שום טכנולוגיה, הרבה פעמים באמצע שינה, הרבה פעמים בעבודה, בכל מקום. שמי מרינה, לגבי חיסונים אני לא רציתי להתחסן, ממש לא רציתי כי ראיתי שאין צורך ונאלצתי כי כולם התחסנו בעבודה ולחצו עליי ולא רציתי כל יומיים לעשות בדיקות, אז נאלצתי לעשות ומאז התחילו בעיות ממרץ. לחץ דם, בעיות בלב, אסמה. לפני שנתיים עשו לי אבלציה, שזה סידרו לי בעצם את הבעיות בלב, הם היו פעם נגיד בכמה חודשים, בגלל המאמץ, בגלל משהו, סטרס, הדופק גבוה. ובזכות הניתוח, הייתי פטורה מכל הכדורים של לחץ דם, הכל. שנתיים הייתי בלי כלום, בלי כלום. הייתי כל כך שמחה וחזרתי ממש לעשות ספורט וכל הזמן בים והכל. ופה, זהו, זה החזיר את כל הבעיות. זה אני הולכת בבוקר, אני לפעמים עוצרת כמה צעדים כי קשה לי. קשה לי בלב, קשה לי לנשום. אני יכולה להתעורר בלילה כי יש לי אסמה. שמי מרים, אני בת 71 עוד מעט. אני עברתי את החיסון הראשון
בחיסון הראשון, אני מאוד נחלשתי, אני הרגשתי מאוד מאוד חולשה. אחרי שלושה שבועות עשיתי את החיסון השני, הלכתי הביתה, עברו שבועיים, ירדתי לרכב שלי, רציתי לנסוע, באתי לנסוע, התעלפתי כמעט על יד האוטו. אמרתי משהו לא בסדר, מסחרחורות וזה. אחרי יומיים ראיתי שזה בסדר, ירדתי שוב, אמרתי, אם כבר אני ככה, אני אלך, יש לי רופאה בנס ציונה, אני אסע לנס ציונה לרופאה. איך שאני באה לרופאה, אני קיבלתי כמו, הם טענו שזה היה סוג של דום לב. הזמינו לי מיד אמבולנס של טיפול נמרץ. מיד קבעו שצריך לעשות לי קוצב לב. ואז התחילו MRI ואולטרסאונד, ואז גילו שיש לי דלקת בשריר הלב, ויש לי דלקת בריאות, ויש לי דלקת בשד. בקיצור, חגיגה אחת שלמה. קוראים לי מאיר יעקב, אני בגיל 66. הבן שלי חיה לו מחלה, טורבולוסקלרוזיס, שזה עושה גידולים, אבל אחרי גיל 16 המחלה הזאת היא לא מתפתחת, היא נשארת אותו דבר. בנוסף חיה לו אפילפסיה, שאפילפסיה הזאת היא לא חיה מאוזנת, וגם חיה לו מכשיר שהוא יכול, ברגע שאתה מקבל אפילפסיה, אתה מקבל פולסים, והוא מאזן את האפילפסיה. עשה ספוקס טרי ווקר ברחובות וזה וזה, אבל מבחינה הזאת לא היה לו אף בעיה. לפני חודשיים בן שלי לקח את החיסון השני של פייזר, וחודשיים אחרי שקיבל את החיסון הלך לישון בערב, בסביבות, בבוקר יותר נכון, בסביבות 5 בבוקר, אחרי בילוי עם חברים שלו. ובבוקר ב-11:30 גרושתי מצא אותו מת על יד המיטה. מה שכתבו בדוח של מגן דוד, היה כתוב שהוא נפטר מדום לב. שמי נמרוד, אבא זיכרונו לברכה היה בן 76. היה בן אדם פעיל, נמרץ, קם בבוקר, הולך למכולת, חוזר, היה מתנדב בכל מיני עמותות. כשבוע לאחר מתן הזריקה, הוא חווה דום לב. למזלנו, הוא הרגיש לא טוב, אז לקחנו אותו למוקד. הדום לב קרה ממש בכניסה למכבי, מיד קפץ עליו צוות החייה, החיו אותו. 40 דקות עבדו עליו, החיו אותו. הוא הגיע לטיפול נמרץ, בטיפול נמרץ החליטו אותו שהוא חולה קורונה. חודש אינטנסיבי של שיקום, הוא בעצם יצא הביתה וחווה עוד התקף לב שממנו הוא כבר, עוד דום לב שממנו הוא כבר לא יצא. בעלי שייך למשרד ממשלתי, אחוז ההתחסנות במשרד, משרד שלו זה 98%. שני חברים שלו, חברים טובים, חטפו התקפי לב. ונפטרו. אחד מהם שחטף את ההתקף לב בחול, הוא היה בן 45, 4 חודשים, בין 3 ל-4 חודשים אחרי החיסון, והשני בן 50, ללא שום רקע. אנשים בריאים שניהם, פשוט זעזוע, משפחה מזועזעת. היה לי התופעות לוואי של כאילו הרגשתי שכל הפלא גוף השמאלי, מפה בערך, לא השתתק, כאילו אין לי תחושה בידיים, אין לי תחושה ברגל. הלסת שלי כאילו הייתה כל הזמן כאילו היא ננעלת כאילו, ואני לא מצליח כאילו כל כך לדבר, זה קרה לי ממש לפני יומיים. בעקבות זה גם התאשפזתי בפעם האחרונה, אני כבר מאושפז פעם שנייה דרך אגב. כן, זה לא נעים. את שמאל שלי פשוט לא, עד היום היא לא חזרה לעצמה. יש לי נימולים בידיים, האצבעות שלי נרדמות, אני לא מרגישה אותה, לפעמים אני לרוב עם תחבושת אלסטית. כאב לי כל הצד הזה יחד עם החזה, לוקחת כדורים ללב, על מנת שזה לא יחזור לי. הבעיה העיקרית, שאין לי כוח, לא יכולה לעלות כלום. לעלות לפה, כמה מדרגות לעקומה הזאת, אני אחרי זה, הלב מתחיל כמו משוגע ואני צריכה לנוח. איזה, לא יודעת, חצי שעה לפחות. הרגליים שלי לא הולכות.
כל הזמן רועדות, אני רוצה ללכת ישר, אני הולכת לצדדים, אני נופלת לכל מיני כיוונים, אני כל הזמן צריכה להחזיק קירות, הפכתי להיות סיעודית, אני מקבלת עזרה מהדבר הקטן ועד הדבר הגדול, שאני לא מסוגלת לעשות כלום. אני בחיים שלי לא הייתי חולה, אני הייתי בן אדם הכי בריא בעולם, אני עבדתי מצאת החמה, עצת הנשמה, עד החיסונים. אני עדיין עם כאבי ראש, אני עדיין עייפה, אני עדיין חלשה, ולא חזרתי לעצמי. אני נלחמת על הבריאות שלי היום. אני לא יכולה לעשות מה שבא לי. אני לא יכולה לתכנן כלום. הייתי בן אדם שור, פתאום נהיה בן אדם, חצי בן אדם. הלך, מה אני אגיד לך, באתי להם בריא ושלם. ירדתי 14 קילו, 15 קילו. השתן בורח לפעמים, את לא מספיקה לפתוח את זה בנעליים עם שרוחים, קשה לקשור. אני עכשיו נקרא חולה לב, עבדתי עבודה פיזית, עבדתי עם אח שלי בבנייה, ופתאום אין לי את זה יותר, גם לא יהיה לי את זה יותר. שיבדקו את התרופות שלהם, מה הם עושים, מה הם נותנים לאנשים. לא רק לעשות רקלמות ורק לחסן אנשים. זה קשה לי נורא לראות ש... ממשיכים, רוצים לחסן את הילדים, רוצים כל מיני דברים אבסורדיים, ולא מדברים. בתקשורת לא מדברים על זה. ואני מתארת עצמי שאני לא היחידה. במקום לעצור, לחשוב, לראות מה קורה, מה אומרים? תלכו, תתחסנו, תתחסנו. מה זה זה? תחכו קצת, תראו מה קורה בעולם. מה להגיד לכם? הילד ללכת לישון ובבוקר תמצא אותו נפטר, זה משהו נורא. על הילדים זה אני חושב על אחיינים שלי וזה, וזה נושא רגיש לי. וואלה, אני לא הייתי רוצה שיגעו כרגע בדברים האלה. את החיסון השלישי אני לא אעשה. לא אני ולא לא קרוביי. זה בוודאות. היה לי איזה סיבוב בראש של רגע של פחד והתחסנתי. וזה היה הדבר הכי מטומטם שעשיתי בחיים. באמת, ועשיתי הרבה דברים מטומטמים. זה, ולא יקרה עוד. לא יקרה עוד. גם אם אני לא אראה את הילדים שלי, ולא אראה את ההורים שלי, ולא אראה אף אחד. לא יקרה יותר. עשיתי טעות, וואלה, עשיתי טעות. שאני לא יודע איך אני כרגע אתגבר עליה, אבל אני מקווה שבעקבות הסרטון הזה וזה, אנשים באמת יבינו שזה לא משחק, וזה לא רצים, ומזריקים לך איזה משהו, ויאללה, מתקדמים הלאה, וכאילו כלום לא קרה. צריך לחשוב על זה פעמיים, שלוש או ארבע פעמים אפילו. אני אישית לא... לא יכול להמליץ על דבר שאני עשיתי, כזה טעות. לצערי התחסנתי כי היה לנו ויכוח עם בעלי, והגענו לאן שהגענו, ואילוצים. זהו, ביום למחרת כבר קרה מה שקרה, ומאז הכל השתבש. שלום, אני מיטל. החלטתי להתחסן בגלל שבעלי הפעיל עליי לחץ. כמובן שהוא לא אשם, זה כל ה... שהפעילו עליו לחץ שהוא... שאני אתחסן והכל, והוא פחד שאני אשאיר אותו עם שלוש ילדים. קוראים לי טובית, גרה בשדרות. אני עובדת משפחה, אני עובדת בעסק משפחתי, שזה אבא ועוד שני אחים שלו. אני עובדת כבר 17 שנה שם. והפחד שבעצם אני מסתובבת ביניהם, הם בני כמעט 70. חלקם כבר 70 וחלקם 68. והם פחדו, בגללם עשיתי את זה. מוריה כהן, בת 37, אני מורה. בבית ספר, ומשרד החינוך שלח לכל המורים, אני חושבת ארצי, שלח לנו הודעה, הודעת אס-אמס, שקבעו לי תור לחיסון, קבעו לי תור לחיסון, וקבעו לי את המקום, קבעו לי את השעה וכל השאר. אחרי החיסון הראשון, היה לי דימומים במשך שבועיים, אחרי המחזור, זאת אומרת, סיימתי את המחזור שלי, ואחרי 4 ימים הופיע לי דימום למשך שבועיים. עם כל תופעות הלוואי של המחזור. יום למחרת התחלתי להרגיש כאבים עזים, עם דימומים במשך שבועיים. אני עם התקן הורמונלי, שנה שלישית, התקן פעם שנייה, שבדרך כלל אין וסת רגילה. ופה היו לי דימומים מאוד קשים במשך שבועיים, דימומים כמו של נערה רגילה,
כמו שהיה לי בימים הראשונים. לאחר השבועיים האלה היה הפסקה של חודשיים. ואחר כך התחילו השיבושים של חוסר. מעבר לזה, שבוע לאחר מכן התחילו כאבים בשכמה השמאל, בצד שקיבלתי את החיסון. מפה לשם התחלתי לחשוב שזה כנראה מהחיסון. זה התחיל להקרין לצוואר, לראש, לאוזניים. כשקיבלתי את החיסון הראשון, חזר דימום בצורה מטורפת, עם קרישי דם, עם כאבי בטן של התקפות של שעות על גבי שעות. הגענו לבית חולים באסותא באשדוד, הגעתי כבר מקופלת, כבר הגעתי לכיסא גלגלים, כבר לא הייתי מסוגלת לתפקד, כבר לא יכולתי ללכת ברגליים, הייתי חלשה ממש. התחילו לעשות לי כל מיני בדיקות, בדיקות פולשניות, בדיקות וגניאליות, כל מיני בדיקות קשות, לא קל. אני עדיין מדממת, כבר כמעט 3 שבועות, וקרישי דם עדיין, כאילו אני אחרי לידה, עכשיו בת 47 וחצי, לא ילדתי ולא שום דבר אחר, ואני ממשיכה לסבול. החליטו שלתת לי כדורים של קרישת דם. קרישת דם, ממתי כאילו אני אמורה לקחת כדורים לקרישת דם, כי אני לא לוקחת כדורים בכלל, אני לא כרונית, אין לי משהו שבעיה של דילול דם. אז עשיתי את החיסון הראשון והשני. אחרי החיסון והשני, עברתי הפלה. יום אחד חזרתי הביתה, הלכתי לישון, בעלי מהיר אותי, אומר לי, מיטל קומי, אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, קומי, את מדממת. אמרתי לו, תן לי לישון, אחרי שלילה שסבלתי מכאבים, תן לי לישון, מיטל קומי, את מדממת. קמתי, אני חשבתי שאני בחלום. כל המיטה גלשה לעיגול ענק של דם, שלולית ענקית של דם. מה שקרה, שהלכתי, התקלחתי, שטפתי את המקום, באתי לרדת, לשתות, ובעלי אומר לי, אני אביא לך לשתות, תחכי. ובזמן שהוא ירד, כבר ירדתי את 3 מדרגות, וכל הקירות היו דם. כל המדרגות דם. הלכתי לרופא משפחה, ביקשתי ממנו בדיקה, לעשות קרישי דם, לבדוק את הקרישים, את הקרישיות בדם, איך שקוראים לזה. הוא סירב. אמרתי לו, למה אתה מסרב? אומר לי, אני לא אמור לתת לך את הבדיקה הזאת. אמרתי לו, אז מי אמור לי לתת את הבדיקה אם לא אתה? מי אמור לתת לי? הגעתי למצב שכל המערכת החיסונית שלי, הבריאה שהייתה לי, שמעולם לא לקחתי כדורים, מעולם לא חליתי, לא שפעת, לא חום, לא כלום, פשוט המערכת שלי קרסה. קרסה ברמה של כאילו, אי אפשר להסביר, מבן אדם בריא, הפכתי להיות חולנית. עייפות מפה עד לאי אפשר לתאר. בוא נגיד שהמצב זה לא אני. זה לאבד דם במשך חודש ימים, זה לא פשוט. זה פשוט אסון, אסון. יש לי ילדה אחת, ואני לא מוכנה לחסן אותה. אני לא מוכנה שהיא תעבור את מה שעברתי, ויחידה שיכולה להביא לי נכדים, אז בטח אני לא הולכת לדפוק לה את הרחם. אין מצב בעולם, אין מצב. אין מצב גם שישכנעו אותי הכי הכי בעולם, אין מצב שזה יקרה. זה מכה. צריך לעצור את זה אחד ולתמיד. אני דיברתי עם מלא נשים שאני מכירה. מלא נשים קראו להם בדיוק כמו שאני עוברת, ויש מלא נשים גם שעברו לידות שקטות. זה פשוט נורא, נורא. צריך לעצור את זה אחד ולתמיד. דניס מדר, קיבלתי את המנה הראשונה בלבד, כי הייתה לי תגובה מאוד קשה למנה הראשונה, מיידית, שוק אנפילקטי, בלב השתולל, ממש רגשתי שהוא אף החוצה. התחלתי לבעור, כאילו פנים וצוואר, בעירה, גם נעשה הכל מאוד אדום. הרגשתי שעומד להתעלף, הרגשתי מאוד לא טוב, הורידו אותי בריצה לחדר מיון, שם קבעו שאני חוויתי שוק אנפילקטי, זריקו לי אדרנלין, סטרואידים לווריד, זריקות, מה לא. הושפזתי למשך 5 ימים, ובכל בוקר עברתי התקף אלרגיה נוסף. זה גמר אותי לגמרי, הייתי חלשה מאוד מאוד. גם התחילו לי הרדמויות של כפות ידיים, טעם מתכתי כזה בפה, כל מיני דברים מאוד מוזרים.
יצאתי על כיסא גלגלים, כאילו ממש לא יכולתי לעמוד. לקח חודשים, משהו כמו חודשיים, עד שהצלחתי בכלל כאילו קצת להסתובב. הכל מאוד מאוד איתי, עייפות קיצונית, חולשה מאוד קשה, וכל פעם התווספו עוד תסמינים. פתאום כאבים בלסת, באזור המלט מהפל לאוזן, רופאת משפחה זיהתה דלקת בעצב, קיבלתי אנטיביוטיקה, אחר כך פתאום התחלתי להרגיש קוצר נשימה, מאוד קשה לי לנשום, מכל מאמץ קטן עד היום. אני מתנשפת כאילו רצתי מרתון, אני מאוד מתקשה בתפקוד היומיומי שלי, אהבתי לטייל, אהבתי ללכת, כאילו להסתובב, היום אני מאוד מוגבלת. ואם אתה לא קבע כנראה, וגם האורתופד שזה כנראה פיברומיאלגיה, שפתאום צץ לי, אמר לי הרמטולוג שפיברומיאלגיה זה קורה בעקבות טראומה של, גם טראומה של גוף, והוא אמר אין פלא כי הגוף שלך עבר טראומה קשה מאוד. אני מרגישה שאני, ואני מניחה שעוד הרבה כמוני, בחוסר אונים, לא יודעים מה לעשות. קוראים לי אסנת, ובחרתי להתחסן, בעיקר כי בחרתי, אני רוצה להמשיך לעבוד במה שאני עובדת. מהרגע שהתחסנתי, מהיום הראשון או השני אחרי החיסון הראשון, הרגשתי אוף, הגוף לא היה, לא היה בסדר. עכשיו אני חולה באנדומטריוזיס. ובעצם הרגשתי, התחושה הייתה כאילו אני בהיריון, במחזור ובביוץ ביחד. ממש כל הגוף שלי התכווץ, לא יכולתי לגעת בעצמי, לא יכולתי שאף אחד יתקרב אליי. וככה עברו שלושה שבועות, כאילו שאני עברתי שינוי מאוד גדול בתזונה שלי, רק בשביל באמת לא לסבול מכאבים כרוניים מהמחלה. מגיעה לחיסון השני, אח אומר לי, נום, חיה, אני תקשיב, אני לא יודעת, אני באה לפה כשאני מרגישה ככה וככה וככה עושה לי, זה כנראה תופעת לוואי של החיסון. המחזור שלי הגיע יומיים אחרי החיסון השני, ומאותו רגע ראיתי כוכבים. פשוט כאבים שלא חוויתי כבר ארבע שנים, לפחות ארבע שנים, כאילו התקף, לא יכולתי לזה את הרגליים, כל האזור הזה הרגיש לי כמו גוש בטון, כאילו שזה, עברתי חוויה כזאת נורא, זה היה מאוד מטלטל, כי כאילו, מאיפה זה בא פתאום? כאילו למה? אני כבר על זה. אז אני חוויתי באמת אחמרה, כאילו לא עשיתי כלום עם התזונה, כאילו לא עשיתי כלום במשך ארבע שנים, אורח חיים תומך בריאות, הכל נעלם, והכאב, וככה בעצם כל מחזור. סבלתי 16 שנים מאנדומטריוזיס, היו לי ארבע שנים של שליטה במחלה לחלוטין, זאת אומרת, היא רדומה, אין לי התקפים, אין לי בעיה לתפקד במחזור וכל דבר אחר שבמחלה, ופתאום, יומיים אחרי החיסון הראשון, הגוף איבד את עצמו. אני כבר לא בשליטה, אני כבר לא יודעת מה מצפה לי, אני כבר לא יודעת איך להתמודד עם זה, אם אני אפילו ברמת העבודה, לא יכולה לקבוע עבודה. אני לא יודעת אם יהיה לי התקף, אם אני לפני, אחרי, מה קורה איתי. אני מרגישה שכאילו, נדפקתי. באתי באמת, ובעצם פגעתי בבריאות שלי. אני רוצה לפנות לקהילת האנדויות שיחשבו על זה, שישמעו עדויות, כי יש לא מעט נשים עם אנדו שסובלות מהחמרה. ולשקול את זה. יש הרבה דברים מפחידים בעולם. אותי יותר מפחיד הכאב של האנדו מאשר המחלה, הקורונה. אני שיינין אנטונינה, אמא של אלונה, הבת שלי בת 34. תמיד הייתה עושה הליכות מסביב הקריית גת, 10 קילומטר בזמן הקורונה. אמרה, סך הכל אני עושה חיסון וחוזרת לחדר כושר. זה כל המטרה שלה הייתה. היה לה התנפחות בטן גדולה, ענקית, וכאבי שרירים. אחרי שבועיים הגיע למיון, לבית חולים, אז התחיל כל האסון שלנו. סך הכל אנחנו כבר 5 חודשים בבתי חולים, החלפנו 2 בתי חולים, 7-8 מחלקות. ההבחנה היא מאוד קשה, אוטואימונית, הייתה צריכה לקבל טיפול אגרסיבי, נוראי. הייתה חודש בטיפול נמרץ. שבועיים הייתה מורדמת ומונשנת, במצב נוראי, עם דיאליזה. אני לא יכולה לתאר, זה היה על הקסקס או חיים או מוות. בת 34 שהייתה בריאה לגמרי, לגמרי בריאה. לקבל מחלה נוראית שהיא קיימת פעם ב...
אחד, בן אדם אחד מתוך 100,000, היום היא לא מדברת, לא הולכת, לא עושה שום דבר עם הידיים, לא עושה שום דבר עם הרגליים. היא קיבלה, בסוף היא 100% נכה. דני, ואני החלטתי להתחסן כי התריעו על כך בתקשורת ואמרו שחייבים להתחסן כי אחרת לא נוכל להסתובב חופשיים, מה שנקרא, בארץ שלנו. ואז הלכתי להתחסן. אחרי בערך 7 ימים התחילו להופיע לי תופעות של עייפות ולא יכלתי, כאילו הרגשתי שהמאמץ הפיזי שלי לא אותו דבר, שאני מאבד את אוויר, וביום השמיני הרגשתי שאני לא יכול לעלות גם מדרגה. לפני החיסון, נו, כל בסדר, אבל אמרו שצריך לעשות חיסון. לכולם אמרו, כמו כולם. אחרי חודשיים, בבוקר, רציתי לקום, פתאום אני מרגיש את הכאבים ברגל שמאל. אני מסתכל על הרגל, ככה. אדום, מתחמם, לא יכול לזוז עם אצבע, שום דבר. במכבי מיד, הרופא אמר, יש לך סתימה. איזה סתימה? יש לך קריש, או איך אומרים, טרמבוז. כן, חדר מיון ישר, תלשומר, חדר מיון, עשו את האולטרסאונד, ויש לך טרמבוזה 1.20 מטר או 1.30 מטר מהתחלה של הרגל ולמעלה, בראשי. בבדיקה הזאת הוא גילה שיש לי את החסימה בריאות. קרישי דם, כן, קרישי דם. מזכירה, בת 35 אולי. מה קרה? היא קח את הג'ינסים למעלה, ואני רואה רגל ככה, כמו אצלי. מה קרה? כואב, לא יודע, היום בבוקר קמתי, ואני ישר. מתי עשית חיסון? לפני חודשיים. תאריך רופא, זה טרמבוזה, ואני יודע. אני לימור לבין, בת 38, אני התחלתי לעבוד בשופרסל, לפני כמה חודשים, והתנאי שלהם היה שאני אתחסן. אחרי אולי חודשיים, אני מתעוררת לילה אחד ועם כאבים חזקים ברגליים, כל הכף רגל שלי מנופחת. הלכתי לבית חולים, זה היה אמצע הלילה. בבוקר מגיע אליי הרופא שעשה לי את כל הבדיקות ואמר לי שיש איזושהי בעיה עם הזרימה של הדם. עברתי תאונת דרכים בגיל 10 והשתקמתי ממנה והכל. החלק של כאבי רגליים עבר, אני 10 שנים בלי כאבי רגליים, ומאז החיסון כאילו הכל חזר. וקרישי דם, ובעיות בלב, בכבד ובלוטת התריס. שמי נוגה יהל, ואני בת 79 וחצי, סליחה. אני סתם קיזזתי לי שנה. אני הלכתי לקבל כמובן זריקה של החיסון, הזריקה הראשונה. אחרי שבוע התחלתי להרגיש חולשה, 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 אני חלשה. היו לי ימים שהיה לי כמו גלי חום. אחרי שבועיים הרגשתי ממש, ממש, ממש כבר שאני, אין לי כוח לכלום. בשבוע השלישי אני סחפתי את עצמי. ובדיוק באותו יום הגיע ההילר שלי ועשה לי טיפול. איכשהו יצא, לא עברו כמה דקות, והתחושה שלי הייתה כאילו שהבית נחת לי על החזה. אני הרגשתי שאני הולכת, שמשהו הולכת, אני לא מחזיקה מעמד. בבדיקות דם שבודקות אנזימים של התקף לב, הראו התקף לב, זאת אומרת, ההבחנה הראשונה הייתה שהיא קיבלה התקף לב. שאלו על זה שיש לי קרישים בפתח ליד החדר הימני,
בין הריאה לבין זה, שם עמד הקרישים, וזה מצב מאוד מסוכן. אני מרגיש שאני בן אדם חולה, לא יכול, לא יכול לעשות ספורט, לא יכול כלום, אמרו, סאונה אסור, סקייה אסור, ללכת, אתה יכול, אבל תיזהר, נו מה. אני מטבעי לא לוקח כדור אפילו נגד כאב ראש. נתנו לי עכשיו כדורים לכל החיים. זה כדור שאני צריך לקחת אותו לדילול, מה שנקרא. אני לפני זה אכלתי להרים אבנים. סתם דוגמה אני נותן לך, אבנים, אני מוכר להרים אבנים, להזיז קירות. אני אוכלתי לעשות הכל מה שאני רוצה. אני נהייתי כמו חצי בן אדם. בקיצור, נהפכתי להיות פדלה. היום אין לי את זה. אם אני לא ישן בזמן, אני לא אקום בזמן. ואני עושה עבודה קשה, אני אחרי זה כל כך מתעייפת שאני צריכה כמה שעות לישון. לא היה לי את זה. הנה, 4 חודשים עברו, לפני יומיים עשיתי עוד פעם אולטרסאונד, ובצד ימין, ברגל, קריש. מה שקשה לי, אני לא יודע מה יהיה מחר. אני רוצה להשאיר, אני יודע שהיו מקרים שאנשים מתים מזה, שקטנצ'יק כזה יכול להתפרק וזהו. חסר לי חומצה פולית, חסר לי ב-12, חסר לי ויטמין D, מה שלא היה, חסר לי כלום לפני המחלה, כן? לפני שחליתי. ההמוגלובין שלי ירד, כן? אז זה פלא שאני לא יכולה לעמוד על הרגליים יותר מ10 דקות. ואני כל הזמן שאלתי האם זה ייתכן שהדבר הזה קרה בעקבות החיסון, וכמעט העיפו אותי מהמחלקה בגלל השאלה. אם האחות, אחת מהאחיות הראשונים, מהקורסים הראשונים של אחיות בישראל, בסדר? אמא מאמינה ברפואה באופן גורף. ככל שאנחנו שומעים על יותר אנשים שיש להם תסחיפים, וככל שאנחנו שומעים על יותר אנשים שהדבר הזה קורה להם, וככל שאנחנו שומעים על יותר מקרים של דום לב, ושל דלקות בשריר הלב, ושל כל מה שקשור לדבר הזה, אז אם התודעה מתחילה לחלחל, שיש מצב שכל הדבר הזה שקרה לה, קרה לה בעקבות החיסון הזה. כי עד אז... לא היה לי שום דבר. היא לא בת 18, אבל עד אז... אני בן אדם בריא, אני בחיים לא חליתי. אני עד גיל 75 עבדתי רשמית. שיעשו חקר יותר עמוק. לא ככה. לא לשלוח את האנשים ככה כמו גדודים. ויאללה, זה פעם היה מלחמות ככה. שולחים אותם וכל השורות הראשונות הולכלות אותה, ואחרי זה מתחיל הסיפור להבין את מה שקרה ומתחילים להילחם. אמרתי לילדים שלי שעוד תעיזו להתקרב לדבר הזה. ככה אמרתי לילדים שלי. והם לא יעיזו. לא ייתכן שימשיכו לעשות מאיתנו שפני ניסיון. לא ייתכן. איריס למדן, אני בת 72, וסבתא ל4 נכדים. ילדים לחצו עליי. מה, אמא, לא תבואי לנכדים, לא תוכלי לראות את הנכדים, לא תוכלי להתנשק איתם, לא תוכלי להתחבק איתם. הלכתי לעשות את החיסון השני. יומיים אחרי שעשיתי אותו, התחילו לי כאבים ברגל ימין, כאבי תופת, עד כדי מצב שכבר מיד בימים הראשונים של הכאבים, כבר התחלתי להרגיש שאני בקושי הולכת על הרגל. קוראים לי ענת. עשיתי את החיסון הראשון, ושבועיים אחר כך נפלתי, הרגשתי ממש ממש רע. זה היה 48 שעות של כאבים בכל הגוף, הקאות, חום, צמרמורות. היה לי פשוט קשה לקום מהמיטה, ואחרי 48 שעות זה נעלם. שבועיים אחרי החיסון השני, שוב התחלתי להרגיש ממש רע. התעוררתי באמצע הלילה ולא יכולתי לזוז. אני אומרת לך, לא יכולתי לזוז, לא יכולתי להזיז את האצבעות, לא יכולתי להרים את הידיים, לא יכולתי לקום מהמיטה. כל תא ותא בגוף שלי כאב. יותר מזה, פתאום התחלתי להרגיש, כאילו מישהו עושה לי עם שוקר חשמלי בכל הגוף. הקאות וחולשה מטורפת. אחרי החיסון השני, היה לי זיהום בכל חלל הפה. זיהום קשה במשך 10 ימים, כל הפה שלי היה מלא באפטות. היה לי דלקת חניכיים חמורה, קשה, ומעולם לא סבלתי בדלקת בחניכיים, מעולם לא הייתי חולה כמו שהייתי חולה אחרי החיסון השני. הייתי קמה באמצע הלילה, סליחה על התיאור, הייתי קמה והייתי פשוט יורקת דם. פשוט הפה שלי כל פעם היה מתמלא בדם, מרוב שהיה יורד לי דם מהחניכיים.
עברתי גנום. הגעתי עד מכון כאב, שנותנים לי כבר זריקות בגב של אסטרואידים. זה כאבים שלא סבלתי אותם בחיים. אני בוכה, היה לי ימים שהתעלפתי מכאבים. ממש התעלפתי מהכאבים. בעמוד השדרה דלקת בין הנוזל, בין החוליות, יש נוזלים שם, אז פיתחתי שם דלקת. ירדה לי העבודה שלי ביותר מ-50%, ירדה לי עבודה. מאישה פעילה מאוד, שעבדתי 12 שעות ביום, אני עובדת 4-5 שעות ביום, לא יותר, אני לא מסוגלת יותר לעמוד על הרגליים. יש לי עסק פרטי, ואני מתפרנסת לבד, אני מפרנסת לבד את עצמי, ואני חייבת לעבוד. אחר כך הזמנתי עוד רופא הביתה, יום למחרת, היומיים למחרת, הזמנתי עוד פעם רופא הביתה, והוא כבר ראה את המצב שלי ופינה אותי לבית חולים באמבולנס, ואז אמרו לי, אין לך שום דבר, את יכולה ללכת הביתה. אמרתי להם, תקשיבו, אני לא זזה, אני לא יכולה לעבוד, אני לא מתפקדת, אני כבר שבוע במיטה, אין דבר כזה, יש לי משהו. מזל, יש לי חברה שיש לה קרובה, יש לה, היא מקושרת כזה באיכילוב, היא אמרה לי, זה היום חמישי, היא אמרה לי, מחר תלכי לראות איזה פרופסור באיכילוב. הוא הסתכל עליי, בדק אותי, לא הרבה, שאל כמה שאלות, והסתכל על הבדיקות דם שלי, ואמר לי, אוקיי, אני מאבחן אותך כחלית במה שנקרא דלקת רב-מערכתית, ואז הוא שם אותי על סטרואידים. זה קרה ביוק יומיים אחרי החיסון. למה זה לא קרה קודם? למה זה לא היה קודם? זה כאבים פשוט בלתי נסבלים. אני הולכת ברחוב, אני בקושי הולכת, אני נשענת על העצים בשביל לתפוס את עצמי. למה אנחנו צריכים בארץ להיות הראשונים לכל דבר? למה? מה קרה? מי רוצה פה להתפאר במשהו? שאחרים ינסו עליהם את זה. למה אנחנו צריכים להיות הנסיינים? למה? אין מצב של השלישי אני אלך. מה שזה לא יהיה, שיתנו לי את הכי הרבה הגבלות בעולם. שאני לא יצא מהבית, לא אכפת לי. קוראים לי מלכה. אני החלטתי להתחסן כי הפחידו אותי כל ערוצי התקשורת, ואחד הבוסים שלי בעבודה ביקש שאני אתחסן. אז הלכתי להתחסן, עשיתי את הראשון, הכל היה בסדר, עשיתי את השני, ומיד אחרי השני קיבלתי פריחה בכל הגוף. התאשפזתי בבית חולים שהייתי כולי דם ממש, אני אראה לך תמונות, אני צילמתי את עצמי, כולי הייתי דם, פה מלא דם, פה הגב שלי מלא דם, הרגליים שלי מלא פצעים עם דם. הלכתי לרופא בדגני, ורופא אור פשוט נתן לי משחות, ואומר לי, אתה תעצבנית מדי. תרגי את עצמך, זה יעבור לך, ותמרחי משחות. אוקיי, מרחתי משחות, לא עזר לי כלום, והמצב יחמיר. שמי לימור אבינר והפני. החיסון הראשון עבר בסדר גמור, לא היו תופעות לוואי, רק כאב ביד. אני זוכרת שנמשך כמה ימים ו... הרגשתי חולשה. החיסון השני, גם אחריו לא הרגשתי, לא היו שום תופעות לוואי. זאת אומרת, הוא אפילו לא כאבה היד. אמרתי, יופי, בסדר גמור. ואז אחרי 4 חודשים, בערך 3.5 חודשים אחרי החיסון השני, התחילה לי פריחה מאוד משונה בגוף, שהייתה ברגליים ובידיים ובבית השכי ומתחת לחזה, בגב, כולי אדומה ומגרדת נורא. לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, ואף לא היה לי דבר כזה. היה קשה, ושום משחה ששמתי לא הרגיע את זה. זה הפריחה אדומה מאוד חזקה של פוחיות קטנות. כמעט 3 שבועות עד שזה נרגע. המערכת החיסונית שלי הייתה מחוסלת מזה. הרגשתי שהגוף לא מצליח להילחם. אני מוכרחה לציין שחודשיים קודם, אחרי החיסון השני, היה לי גם כאבים ברגליים. כמו שכבדות כזאת ברגליים, היה לי קשה ללכת, היה לי כמו כובד כזה. בעלי קיבל שלווקת חובירת אחרי החיסון. כמה זמן אחרי החיסון? דעתי גם 3 חודשים. 3 חודשים אחרי החיסון. מזלי זה היה במצב קל, מזלו ומזלי זה היה במצב קל, ואני, בגלל שאני מטפלת אלטרנטיבית, אז טיפלתי בו ותוך שבוע זה הפסיק לו התהליך. זו מחלה מאוד קשה. שמעתי על המון אנשים שחלו בשלווקת חוגרת. אני אורטל. כשהתחילה הקורונה בעצם בעלי התחסן, לא בגלל שהוא רצה כמובן. הבוס שלו הכריח אותו. כאילו אמרו שמי שלא מתחסן, פוטר מהעבודה. החיסון השני, הוא קיבל את זה
התינוקות שלי שהיו קטנים, לא ראיתי אותם ככה חולים, כאילו, ברמה כזאת. הוא היה ממש מקופל, כמו עובר, עם חום גבוה שלא יורד, צמרמורות בגוף, חולשה. אחרי השבועיים הוא חזר לעבודה, הכל היה בסדר, ואיזה שבוע וחצי אחרי, פתאום, ממש כל השיער שלו, הוא היה מעביר ככה את היד בשיער, טק, כל היד שלו נשירה. עכשיו, בעלי, אנחנו עודים, יש לנו שיער מלא, הוא לא סבל מנשירות אף פעם, הוא גם בן אדם בריא, הוא לא בן אדם חולה. אני רואה ביום שישי, הייתי כזה מעליו, הוא היה עם הכיפה, ופתאום אני רואה כזה מהצד, מבצבץ לו איזה קרחת קטנה, מבצבצת לה קרחת. וזה נהיה עוד יותר ועוד יותר גדול אחרי זה. בנוסף לזה הוא גם פתאום סובל מדלקות פרקים, כאבים מטורפים, הוא יושב, הוא מרגיש כאילו, לוקחים את הגודלים ועושים לו ככה, ככה, בברכיים. ממש. זה משהו שנמצא לי בגוף, וזה עושה לי את המוות. עד עכשיו אני סובלת. אני מתקלחת 4-5 פעמים ביום, כי מקלחת קצת מרגיעה אותי יותר מהכדורים המשחות. כל הזדמנות אני חסית להתקלח עם מים חמים, כדי שזה יירגע קצת. היה עדיף כבר לקבל את הקורונה, תאמיני לי. אני אומרת לך את האמת. היה עדיף לקבל את זה ולהתמודד עם המחלה הזאת, מאשר עכשיו לסבול ככה עם זה. אני מאוד פוחדת מהשלישי, אני לא רוצה לקחת. אני לא חושב שצריך להכריח אותנו לשחק עם החיים שלנו. זה לא הוגן, משום בחינה של זכויות אדם. ממש אסון, אסון בינלאומי, שפני ניסיונות אנחנו. פשוט ככה. יש לי בן שלא עשה את זה, ואני מה זה מושרת בשבילו שהוא לא עשה את זה. אז הוא היה חכם יותר ממני. הוא היה יותר חכם ממני. כן. שמי חיה, בת 46, אמא לשלושה ילדים קטנים. ב-18 לשלישי התחסנתי חיסון שני. זה היה יום חמישי, זה יצא יום ההולדת שלי, 18 למרץ, זה בדיוק היה ביום של היום הולדת שלי. יום ראשון, בשעה 8, הגעתי למקום העבודה שלי. אמרתי קצת כואב היד, לא נורא. הגעתי לעבודה בסביבות השעה 9:30, יד ימין שלי הוכפלה. פי שתיים, התנפחה מאוד, נהייתה ממש משהו ענק. קראתי למנהלת שלי, לסגנית ולאחות שנמצאת במסגרת שאני עובדת, ראו אותי ואמרו לי, צריכה ללכת הביתה. אמרתי, חבר'ה, משהו לא בסדר קורה. הדרך מהעבודה הביתה הייתה נוראית. הייתי לבד, לא יכולתי לנשום, הרגשתי שאני בולעת את הלשון, הרגשתי שאני מתעקמת ברחוב לבד, בכביש סואן. בשעה 1:30, כבר מצאתי את עצמי בבית חולים. רופאים, מנסים, אירוע מוחי, הכל מהר, הכל. השם שלי זה עלי אבו לטיף. בחרתי להתחסן, הייתי נגד. בהתחלה באמת הייתי נגד, ונגד בתוקף. ולא יודע, איכשהו ככה לחץ חברתי, כאילו, שכנעו אותי להתחסן. בשמיני למרץ, בשמיני השלישי, שזה היה יום הולדת שלי. התחסנתי, קיבלתי את החיסון השני, ומאותו לילה התחיל לי כאבי אוזניים. אני מרכיב מכשירי שמיעה, שני מכשירי שמיעה. והתחיל לי כאבים בצד שמאל, באוזן השמאלית. נסעתי למיון, הרופא שם אמר לי, אני חייב להשפז אותך, יש לך דלקת חריפה מאוד באוזן. השפז אותי איזה 5 ימים. ב-27 לשלישי, כשעוד הייתי בחופשת מחלה, הרגשתי, הייתי עם העורך דין שלי בטלפון, ותוך כדי שיחה עם העורך דין, התחלתי לדבר פתאום לאט. עצרתי בצד, התקשרתי לרופא, אמרתי לו, דוקטור, פתאום תוך כדי נהיגה, נהיה לי קר בצד אחד. קר ורדום כזה בצד אחד. אז הרופא קלט שיש משהו לא תקין, אמר לי, תיסע ישירות למיון, אפילו אל תגיע אליי. הגעתי למיון, הגיע איזה רופא צעיר, בדק אותי, עשה לי כמה בדיקות, אומר לי, יש לך אירוע מוחי. אמרתי, אתה צוחק? את רואה מהמבט של כל הרופאים שעומדים סביבי, עכשיו אחד לא יודע מה לעשות איתי. אבל אני בעצמי יודעת, כאילו, מי הייתי ומה אני עכשיו. התעקמות של זווית הפה, רגל ימין, יש ימין שאני לא מרגישה אותה בכלל. זה חושות נוראיות, כאבי ראש, חוסר שינה,
חוסר יכולת לתפקד בבית. יש לי ילדים קטנים שצריכים אימא וצריכים מקלחת וצריכים אוכל וצריכים שאני אקפוץ איתם ושאני אקח אותם לגינה וזה. פתאום אימא, איפה אימא ואיפה זה בכלל? חוץ מתרופות שפסיכיאטר דוחף לי כל שני וחמישי, שום טיפול לא נתנו לי. שום טיפול לא הציעו לי. פשוט השאירו אותי בבית ככה וזהו, תסגרי את הדלת. אף אחד לא מכיר אותך, אף אחד לא יודע מה עברת. אשתה ש-40 שנה עבדה, יום אחד והייתי בבית. בשביעי לשביעי קיבלתי עוד אירוע מוחי, השתחררתי משם כבר זהו, עם חולשה כמעט שיתוק בצד שמאל. לפעמים זה מתבטא בקושי בתזוזה, לפעמים אני לא יכול להזיז בכלל. בנוסף לכאבים, אני אומר לאשתי, אני מרגיש שקורטים לי את היד, קורטים לי את הרגל, אני לא מרגיש את הרגל, כאילו כאבים, שזה כל יום, זה סרט שהוא נמצא איתי כל יום, כל היום. שמי יחיאל, אני בן 48. 7 ימים אחרי החיסון הראשון, אני שם את הראש על הכרית, בלילה, אני שומע צפצוף חזק מאוד מתוך הראש, למשך כמה שניות. אחרת בבוקר, אני פה במשרד בא לעבוד, מרגיש פתאום באמצע העבודה כאב חד בצד שמאל בתוך הראש, כאב חד שלא הייתי חייב לשכב. במשך יומיים שכבתי, לא יכולתי להיאמת, וגם הייתה לי חולשה כזאת במוח, הייתי בטוח שזה אירוע מוחי, פניתי לנוירולוג, מיד קבעתי תור בעול, אמר לי אין שום דבר, משהו כמו 7 ימים אחרי החיסון השני, אני שומע כאילו מרחוק איזה צפצוף באוזן. תוך יומיים נהיה לי צפצוף חזק מאוד באוזן, לא יכולתי להתעלם ממנו, לא שמעתי כמעט מה שמדברים איתי, כי זה הפנה תשומת ליבי מאוד. לימים הבנתי שקוראים לזה טינטון, ואז בעצם שבוע אחרי שהתחיל לי פה הטינטון באוזן שמאל, התחיל לי גם באוזן ימין. אני יוצא עם הילדים, זה היה בסביבות פסח, יצאנו לחופשה עם הילדים, יושבים בתוך האוטו, ואני לא יכול לשמוע את הרעש שהילדים עושים. אני כאילו לא מבין מה קרה לו, כאילו מישהו הוריד לי את ההגנה הטבעית שיש באוזניים מפני רעשים. זאת אומרת, אם הילד צועק, נכנס לי לתוך המוח, כאילו, אבל זה כאב שאני לא יודע להגדיר אותו בדיוק מה זה. עשיתי בדיקת שמיעה מקיפה, ואז גילו לי באמת שנגרם נזק די משמעותי לאוזניים. התחילו לי בעיות של חוסר שיווי משקל, סחרחורות איומות, לא יכולתי לעמוד על הרגליים. קושי בדיבור, בשטף של הדיבור, נימול בצד שמאל של הפנים. כל השישה חודשים האלה, 24/7, אני סובל מכאבי תופת בתוך הראש, בתוך המוח, שזה בעצם התחיל מכאן והתפשט לכל הראש. כאבים שאין איפה לשים את ה... אני לא יודע איפה לשים את עצמי, וזה מלווה בבלבול, בעיות בזיכרון, אני לא יכול להתרכז בשיחה, פתאום באמצע שיחה אני לא יודע מה דיברנו. בנוסף, שגיאות כתיב. שיש לי, אני מסמס לאנשים שגיאותים, אני כאילו מתקן בדרך האנשים. פגיעה קשה מאוד בזיכרון. אני אומרת מילים שאני לא מתכוונת להגיד אותם. זאת אומרת, אני חושבת על משהו אחד ואומרת משהו אחר. או אני רוצה לקחת מפתחות ואני לוקחת משהו אחר ביד. זאת אומרת, ממש כאילו סוג של בלבול מאוד חריף. קרה פעם שהיינו בבית מלון והבן שלי קם לעזור לקטנה ללכת לשירותים. והוא ראה אותי באביתות כנראה, זאת אומרת, אז הוא מהיר אותי מהשאלה, אומר לי, אבא, מה אתה עושה? למה אתה עושה ככה עם הידיים? למה אתה קופץ עם הרגליים? אתה זז מצד לצד, מה זה? אתה ער או ישן? אחרי זה הסתכלתי באמת בכל הקבוצות של הנפגעים כמוני, קבוצות שהתחילו מזה שאנשים הסתרפו אליהם בגלל שהייתה להם בעיה באוזניים, אחרי זה גילינו שזו בעיה הרבה יותר מערכתית במוח איפשהו, וכולם שם מדווחים על רעד, קפיצת שרירים, אביתות בשינה. יש לי את כל הדברים האלה, לצערי. זה נזק נוירולוגי מובהק, יש איזה נוירולוג תפקודי, קוראים לזה. ובכן, בעצם שיש לי נזק, כנראה, למוח השמאלי. כי בצד הימני שלי גם רגל ימין וגם יד ימין נפגעו. אני נורית. בחרתי להתחסן כי זה היה נראה לי הדבר הנכון. אחרי החיסון השני, היו לי 24 שעות של חום, צמרמורות, חולשה. ואז בערך שבוע אחרי התחילו כמה סימפטומים, סימנים קטנים שלא התייחסתי אליהם. זרמים בעמוד שדרה, פתאום לחץ חזק בראש. לא התייחסתי. 3 שבועות אחרי, התחיל לי איזשהו לחץ היסטרי בסינוסים, בגשר של האף.
אבל משהו שלא חוויתי בחיי. אחרי בערך שבוע זה התקדם ועבר לעמוד שדרה, עליון, באזור האחורי של הצוואר. כאבים חזקים ברמה של צירי לידה, עבר לגב התחתון. משם תוך חודש זה התפשט והפך לחולשה ברמה שאי אפשר לעמוד על הרגליים. לאט לאט התחילו להיות לי רגליים נורא כבדות, כאילו שמו לי שקי חול על כל רגל. בקושי הצלחתי לעמוד, בקושי הצלחתי ללכת, שלא לדבר על לעלות מדרגות. נימול בכפות רגליים, לרעידות שרירים בלתי פוסקות בכל הגוף, רגליים, ידיים, גב. כל מיני סימפטומים מוזרים, פתאום לא הצלחתי לישון, הייתי ערה לגמרי. כמובן שהתחלתי להרגיש הרבה חרדה מכל הסימפטומים האלה, כי פשוט לא הבנתי מה עובר על הגוף שלי. אורית, התחסנתי לפני 4 חודשים. ביום השלישי התחלתי להרגיש חולשה, מאוד מאוד חזקה, צמרמורות, דפיקות לב, וצרבות, בלגנים בבטן, סחרחורות. ניגשתי לחיסון השני גם, 3 ימים אחריו התחילו יותר תסמינים עצביים, גם רעידות, פיצות שרירים, כל מיני קצוצים, זרמים, שבעצם עד היום. ומאז אני חווה שישות מאוד מאוד גדולה. שמי גלעד ורונה, כשבוע לאחר החיסון, הרגשתי חולשה בכל עברי הגוף, לא שיתוק, אבל חולשה, ולא יכולתי להזיז שום עבר בגוף, כולל רגליים, ידיים, ככה שכבתי מומיה, לא יכולתי לעשות שום דבר. הייתי אצל כל כך הרבה רופאים, רופאת משפחה, לאף אוזן גרון, לנורולוגים, לרופא עיניים, שיבדוק לחץ תוך גולגולתי. בסופו של דבר, עם רובם סיימתי ב... את צריכה להירגע, את כנראה עוברת תקופה נורא לחוצה. עד שהגעתי לרופא אחד שישב, הקשיב. כבר הגעתי אליו עם תיק, עם המון בדיקות. והוא אמר לי, יש לי שאלה אחת לשאול אותך. הוא אמר, כמה זמן אחרי שהתחילו, כמה זמן מהחיסון התחילו לך הסימפטומים? וזה למעשה הפעם הראשונה שאני עשיתי בכלל איזשהו קשר. ואז הגעתי לפייסבוק ומצאתי איזושהי קבוצה ועוד קבוצה ועוד קבוצה. כמובן צריך להיכנס, לבקש רשות להיכנס לקבוצות האלה. ופתאום הכרתי מאות אנשים שמתארים בדיוק, זאת אומרת, אם לי היה קשה להסביר לרופא מה אני מרגישה, פתאום ראיתי את ההסברים למה עובר לי על הגוף מאנשים אחרים. אני מלינוב, קיבוץ רמות מנשה. עשיתי את החיסון הראשון, 5 דקות אחרי זה הגעתי הבית, עשיתי ביוקנעם 5-7 דקות, התחלתי להרגיש שיתוק בפנים, כאבי פרקים, קצת לחץ בעיניים ובעיות בראייה. אחרי 3 ימים, בערך 4 ימים, הכל עבר לי. חוץ מראייה שלא חזרה להיות כל כך טובה, אני לא יכול להתמקד יותר מדי זמן בפלאפון ובמחשב. זה גורם לי ל... איך זה נקרא? לכאבים בראש, כאבים בעיניים, חוסר מיקוד. כשאני קורא ספר של נייר, אין לי בעיה, שאני מסתכל במחשב, הריצוד נורא מפריע לי של המחשב. אני רותם, שבועיים אחרי כל אחד מהחיסונים, הייתה לי אפיזודה ויזואלית, נוירולוגית, שקוראים לה אורה. אלו 6 שעות שכל השדה השמאלי של הראייה מרוסק. לא, את לא יכולה ממש לראות תמונה. צבעים, זוהרים, ככה זזים, וכל הצד, כל העין שמאל וכל החלק השמאלי של העין ימין, זה מה שהיה. חוץ מזה, היו לי לחצים בראש שהיו מטרידים וקשים,
והרגשתי שיש לי נוזלים בגולגולת, ממש היא עמוסה. אחותי עליה שלום, שרה שיליאן, היא החליטה להתחסן, כי כולם התחסנו בעיר בבני ברק, היא החליטה שגם היא רוצה להתחסן. לאחר כשבוע, מה שקרה, התחילות לה כאבי ראש חזקים ביותר, שהתגברו משעה לשעה יותר ויותר. עשו לה צילום סיטי, ואחרי שהגיע התשובות, ראו שיש לה נוזלים בתוך המוח. היא עברה כמה שעות ניתוח, הוציאו לה את כל המים מהמוח, והוא אמר שבוא נראה מה איך זה יסתדר. המצב נהיה יותר חמור. מהר עשו לה צילום פעם שנייה, וגילו שברגע שהוא, בזמן שהוא טיפל ושהוא הוציא את הנוזלים, הוא פגע בעורק הראשי שם במוח. שלחו אותה עוד פעם לניתוח, היא עברה כמה שעות ניתוח ולא צלח. לאחר כשבוע וחצי, נפטרה. היא הייתה בריאה ושלמה, לא היה לה שום מחלות, שום דבר אחר. קשיתי ללכת, קמתי להביא מים, נפלתי, הייתי נופל בבית, הייתה גוררת אותי, אשתי הייתה גוררת אותי למיטה, הייתי בוכה. הייתי בוכה, כמו ילד קטן. היו איזה חודשיים שהייתי כמעט בחוסר תפקוד, ועד היום לא חזרתי לתפקוד מלא. זאת אומרת, השתפרתי קצת, אבל חד משמעית אני יכולה להגיד שאני עדיין לא חזרתי אפילו ל-50% מהתפקוד שלי של פעם. זאת אומרת, מלרוץ בבוקר פעם 8 קילומטר לפני שהתחלתי את היום, בשבילי היום 8 דקות להצליח לעמוד בלי שהרגליים חלשות ומתחילות לראות, זה הישג. כל החיים שלי עשיתי הכל לבד, גידלתי לבד, ילדתי ילדים לבד, אני לא, לעולם לא ביקשתי עזרה. הייתי הבן אדם הכי שמח והכי מאושר והכי פעיל והכי עובד ומשכיל. והחיים שלי נהרסו. ואין מה לעשות, החיים שלי היום ככה אני רואה אותם, שהם נגמרו לי. לחזור להיות מי שאני? אני לא חושבת. שזה... זה הכי כואב. בשבילי לצאת היום לחנות, זה עינוי. עינוי, המבטים של האנשים. ואת יודעת, יש לך ילדה פה, ילדה פה, בלי שיניים, בקל הליכה. ולא מטופחת, לא. פעם הייתי אוהבת לצבוע את השיער ולהנות ולצחוק ולשים שירים וכל השכונה באה. היום אני לא רוצה כלום. היום אני באמת לא רוצה שום דבר. אני רוצה לחזור למי שהייתי, ואני יודעת שזה לא יקרה. אני לא מעשן ולא שותה, אני ספורטאי, אין לי שום מחלות רקע, ופתאום שני אירועים מוחיים באמצע החיים, אני כבר באמת מחכה לשלישי שכבר יחסל את ה... הכל. אני לא חשוב. בעצם אף אחד לא חשוב. חשובה הפוליטיקה. לא מאמין שיבואו להלוויה אלה שהציעו לי להתחסן. אבל אכפת לא יהיה להם. ממש. אני מקווה שאנשים יתעוררו להם, שיבינו שמשהו כאן לא תקין. אני רוצה להבין מה קרה פה. אני רוצה להבין למה הבת שלי, בת 16, חייבת לקחת חיסון שהיא הולכת לעבוד. למה היא נערה? למה היא צריכה את זה? כיוון שלילדות שלי יש כמחצית מהדנ"א שלי, בשביל הסיכוי הקטן שהם יחוו מעט ממה שאני עברתי ועוברת, אני לא אחסן אותם. אני אומרת את זה כבר עכשיו, ואני אגיד את זה לכל מי שיתקרב לילדים שלי. אני את הגוף שלי למדע תרמתי, עכשיו אני רוצה שיעזבו אותנו במנוחה. האנשים היקרים שראיתם עכשיו הם קמצוץ מתוך מה שקורה בחוץ. בוועדת החקירה האזרחית, שזה גוף עצמאי שקם כדי שיהיה מי שיאסוף את כל הנתונים האלה, יש אלפי אלפי עדויות. אז אם זה קרה לכם, או אם אתם מכירים מישהו שזה קרה לו, דבר ראשון, דווחו לוועדת החקירה האזרחית. דבר שני, שתפו את הסרט הזה ומעליו את הסיפור האישי שלכם. כי עכשיו אתם לא לבד, יש איתכם עשרות עדויות שתומכות בכם. עכשיו, שזה יגיע לילדים שלנו, האמת חייבת לצאת לאור.